בוקר טוב. מה, אז עשית עוד אחת? זה בשבילך. זאת ממש יפה. גם אני רוצה פעם ככה. אל תספרי לאף אחד. זה יהיה הסוד שלנו. אני מעריכה שעוד חודש סוגרים. קשה לנו לשחרר עובדת כמו חגית. היינו מאוד מרוצים ממנה. אל תדאגי, אני לא אתן לו לסגור את המפעל. תהיה איתה בקשר, תרים טלפון לפעמים, אתה אח שלה. כמעט נפלה לה מהידיים אמא. אני אמצא עבודה ואני אהיה עצמאית. אני לא צריכה. כנסי לאוטו. די, כבר גדולה, כמה זמן תוכלי לשמור עליה? אני לא רוצה שתביא עוד פועלים. אני לא רוצה שתתעסק עם המפעל. אני לא רוצה שתתעסק עם חגית. מה אתה עושה פה?